ערב שבת שלום צופים יקרים. אנחנו פרשת השבוע, פרשת בהר. העניין שהתורה מדברת על ענייני שמיטה, שאדם צריך לשמוט את הקרקע שלו בשביעית ולא לעבוד את האדמה כמו שאנחנו נמצאים היום בשנת השמיטה. בסוף הפרשה התורה מדברת על ענייני ריבית, שאדם אסור לו להלוות בריבית לחברו. מה ההקשר בין הדברים? עניין השמיטה זה עניין של אמונה. שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אדוני, תעזוב את הקרקע, לך תלמד תורה. אתה לא חורש, לא זורע, לא קוצר, לא עושה שום דבר. ריבונו של עולם, איך אני אחיה? היום בזמננו זה פחות ריאלי, כי אנחנו כמעט לא עובדי אדמה, אף אחד לא מכיר את זה, אבל בזמנם, כל אחד היה לו חצר, היה לו קרקע, וכולם היו עובדי אדמה, היו עושים עסקאות חליפין, היו מוכרים, היו עושים, היו חיים. כולם כמעט היו עובדי אדמה, היו חיים את זה. ואדם שלא עובד את זה, אין לו פרנסה. מה אני אעשה בשנה הזאת? צריך אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא, שהוא זן ומפרנס לכל, ואני אלך וילמד תורה, ישמע את הקרקע והכסף יגיע עד אליי. אדם שעובד, הוא מראה שהוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא, אני מצטער, אני חייב לפרנס את המשפחה שלי. איפה האמונה שלך? בסוף הפרשה, כמו שאמרנו, מדובר על ענייני ריבית. הגמרא אומרת מסכת בבא מציע, שכל מי שמלווה בריבית, דומה שאין לו אלוה, כאילו עובד עבודה זרה. ריבונו של עולם, הגזמת, אתה לא... מה הקשר בין עכשיו הלוואה בריבית לאין לו אלוה? מה אדם רוצה להרוויח כסף? לא, אותו דבר. אם אדם מלווה כסף לחברו, עשית חסד ואתה רוצה עכשיו תוספת על מה שקיבלת, נתת, סימן שאתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל. אתה עכשיו רוצה כסף, תוספת על זה שנתתי לך. הלו, מאיפה חסד? איפה עזרה לחבר? לא, אבל אני רוצה להרוויח. ואותו אחד נאמר שאדם שמלווה בריבית הוא לא קם בתחיית המתים. וידוע הסיפור על רבי עקיבא איגר, שיום אחד בזמנו היה שם איזה אחד יהודי לצערנו שהיה עשיר גדול, אבל הוא היה מלווה בריבית, כל כספו כמעט היה מכסף של ריבית שהוא הלווה ליהודים, ועשה מזה הרבה כסף. וכשהוא הלך לבית עולמו, הגיעו בניו לבית העלמין ורצו לרכוש קבר בעבורו. באו אליהם, טוב, כמה עולה הקבר? אמרו להם, נגיד, סכום של היום, מיליון שקל. הם מיד קפצו בכעס. מה מיליון שקל? השתגעתם? וגם אנחנו יודעים שכולם משלבים 70, 80, 100 אלף שקל. איך הגעתם לסכום הזה? כאן אנחנו רוצים. הילדים היו מקושרים מאוד למלכות, ופנו לשם, אמרו, תראו מה הם עושים לאבא שלנו. מה זה צריך להיות? מכולם מבקשים בקושי 10% מהסכום הזה, והם איתנו רוצים כזה סכום על הקבר? הם מנצלים את זה שעשיר ופה ושם, שיקחו עוד קצת, עוד משהו, אבל מה זה הדבר הזה? הלכו וקראו לרבי עקיבא איגר. אמרו לו, תגיד לי רבנו, מה הסיפור פה? אמר לו, אדוני היקר, בוא אני אסביר לך. אנחנו אצלנו כתוב בתורה, שאדם שמלווה בריבית לא קם בתחיית המתים. אני שואל אותך שאלה, אם אני אדם מזכיר דירה, כמה הוא משלם? 3,000, 4,000, 5,000 שקל, קונה דירה, כמה עולה? כמה מיליונים, מה זה? זה שכירות וזה קנייה. אותו דבר ככה. אדם שמלווה בריבית, הוא לא קם בתחיית המתים. זאת אומרת שהקרקע שהוא קונה אותה, שהוא הולך לישון שם מנוחת עולמים, הוא לא יקום בה לעולם. אז הוא קנה את החלק הזה. המחיר הוא בהתאם. אבל רוב העולם, רוב היהודים, עם ישראל, שהם צדיקים, ולא מלווה בריבית, הם רק בשכירות, אוטוטו, בעזרת השם, יהיה תחיית המתים. הם יקומו. המחיר של שכירות והמחיר של קנייה הוא שונה לחלוטין. לכן מבקשים, המחיר מלא. אמר, אם ככה, קיבלתי. תשלמו מיד את הסכום שהם מבקשים. וזה היסוד הגדול שיש ליהודי והוא צריך לדעת. אתה לא יעזור לך שום דבר. כל מה שתעשה, לא יהיה לך, כמו שאומר רמב״ם, שקל יותר ולא שקל פחות ממה שהקדוש ברוך הוא גזר עליך. אם נגזר עליך שהשנה תרוויח סכום מסוים, זה הכסף שיהיה לך ולא משנה מה תעשה. וזה כמו אותו יהודי אחד שהגיע לחפץ חיים ואמר לו, רבנו, אני רוצה להרוויח עוד כסף, אני רוצה עוד עבודה ועוד עסק לעשות ועוד פה ועוד שמה. אמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה. אדם שלקח חבית יין מלאה ב-100 ליטר יין. ועכשיו נמאס לו, אומר, כל הזמן 100 ליטר יש לו ברז אחד שמה, אומר, אני יש לי רעיון. אני אקח עוד שני ברזים, יתקין אותם בחבית, וככה יהיה לי הרבה יותר יין. אומר לו, אכן כך יהיה, באמת יהיה יותר יין? בוודאי שלא. פשוט היין ייגמר יותר מהר. אדם שיעבוד בשלושה, ארבעה, חמישה עבודות, ולא משנה מה יעשה, יתהפך העולם, מה שנגזר לך בראש שנה, באותו שנה, זה הכסף שיהיה לך עד ראש שנה הבאה. תעשה סלטות באוויר, לא יעזר לך שום דבר. לכן אדם צריך להאמין באמונה שלמה. וזה אנחנו מתקרבים ללולה של הרשב"י הקדוש זכותו יגן עלינו. לראות בן אדם קודש קודשים שנכנס להמערה שלא הבין איך ביהודי צריך לעמוד. אנחנו לא בדרגה של רשב"י.
אבל יהודי צריך לעבוד, צריך לעשות השתדלות, אבל לדעת שכל מה שאני עושה, השתדלות שאני עושה, זה בגלל הכללה שהקדוש ברוך הוא קילל את האדם הראשון, וזה היה תהפך תאכל לחם. אני צריך לעשות את ההשתדלות שלי. אבל זה לא אומר שאני צריך להשתגע. לעשות ההשתדלות, ללכת להביא כסף הביתה, ובזה יהיה ברכה, וזה מה שיש, הקדוש ברוך הוא גזר עליי. השאר, אני משאיר לו. בשאר הזמן, אני הולך ללמוד תורה, אני הולך לשיעורי תורה, אני עושה חסד, אני עושה קצת לעולם הבא שלי. אבל זה לא יעזור שתיקח עוד משרה ועוד עבודה ועוד פרויקט, לא יעזור שום דבר. מה שנגזר זה מה שיהיה. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם להאמין באמונה שלמה, שהכל מאיתו יתברך, ונזכה בעזרת השם לנצל את הזמן הנותר לנו ביום ללימוד תורה, ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות. אמן כן יהי רצון. שבת שלום ומבורך.